שמע, אתה אליקס, אתה... ראשון לציון הנה הנם בירושלים מבשרת אין ומאורי כבעורך כבוד אדוני על החזרח הנה חושב הסרס והרב בין לאומים ועלייך אזרח אדוני כבודו מדע אדוני תקלה אדוני שואלי מדע אורם זו עזר ויחר ואיתם איתם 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 בת השם שרח אבותיי כוונה לא לדבר באמצע סברי מרנן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מיני בסמים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מאורי האש נו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, המבדיל בין קודש לחול ובין אור לחושך, ובין ישראל לעמים, ובין המשיבי לששת ימי המעשה. ברוך אתה אדוני, המבדיל בין קודש לחול. אמן. אמן.